שיניים. עכשיו, כל חלק, גם אפשר לחלק אותו לחלקים. שור שלו, הנקודה שלו, זה... אפשר כל דבר ללכת אחורי. יפה. עכשיו, אם אתה רוצה לדעת מי אתה, זה בעצם להבין את מה שמאחוריך, תנסה להבין את מערכת היחסים שמתחתיך, ותשליך אותה מה שמאחוריך. אתה מבין מה אני אומר? איך עושה את זה? רגע, הבנת מה אמרתי? הבנתי. תסתכל על הדבר הקטן, כאילו, אני רק... תעשה דימוי, תגיד דימוי. אם, נגיד, אני ביחס למציאות, זה כמו חלקי הגוף שלי ביחס אליי. כל מה שנכון על מערכת היחסים שביני, אתה תאמר, תניח שזה אותו דבר, אוקיי, למה? כנראה שזה אותו דבר, אולי זה לא אותו דבר, אבל בוא נתחיל מזה שזה אותו דבר, בוא נעשה... כאילו, אותה מערכת יחסים שיש ביני לבין הגוף שלי, שגמור הם עליך, ובין כל חלק בגוף שלי לבין הגוף עצמו, ובין כל אטום באצבע שלי לאצבע, לציפורן, אותו מערכת יחסים, זה ביני לבין השלם שמקיף אותי ואת מה שלא אני. אוקיי. אז מה זה אומר? אז מה זה אומר? שכשאתה אומר אני, מי אומר אני? כשאתה נותן מכה בפטיש. מי נותן מכה בפטיש? היד? אז איפה אתה רוצה להגיע? נכון? אז איפה אתה עוצר? אני. אז אל תעצור בני, תעצור במציאות. במחויה, במצוי הראשון, אתה מבין? זה יכול להגיד רק שנייה, כאילו זה לא אני, זה המציאות, אז אתה שאני יהיה פה. אבל זה מי שאתה באמת, נכון? וזה באמת ככה. ואם זה מה שאני מרגיש, זה לא אני, זה המציאות, זה שאני ארגיש. אבל זה באמת ככה. אבל זה באמת ככה, נכון? ואם אגב אני ארוג מישהו, זה לא אני, זה המציאות. גם נכון. אז מה אתה בא להניש אותי? לא בא להניש אותך. המציאות רוצה שאני אשאיר. נכון? הנה, פחי הבנת, תפסת. זה כמו גוף גדול, נגיד שעכשיו היד הזאת תרביץ ליד הזאת. מי מרביץ ליד הזאת? היד הזאת? לא. אני מחליט להרביץ ליד הזאת ליד הזאת. זהו. למה? היד הזאת עשתה משהו רע? נגיד שהיד הזאת נותנת מכה לרגל. ואז היד הזאת נותנת מכה ליד הזאת כי נתן מכה לרגל. היד הזאת הניש את היד הזאת? כן. אבל מי החליט? מי ניהל? מי החליט שהיד הזאת ייתן מכה לרגל? אני. מי החליט שהיד הזאת ייתן מכה לזאת? גם כן אני. אותו דבר ביחס למקיף הגדול יותר. לגבי הגוף אני מבין שזה... אתה, עוד פעם, הסברתי את זה מיליון פעמים. בן אדם הולך ברחוב, הוא אומר, אני הולך ברחוב. זהו, זה אני הולך ברחוב. זה לא אני הולך ברחוב, תחשוב שאתה שערה על הראש של אלוהים, שהוא מנענע את הראש, אז אתה הולך ברחוב. תבין? כאילו, תחשוב שאתה בעצם אורגניזם אחד גדול. מה? אבל זה האורגניזם זה, זה לא אתה. מי זה אתה? כן, אבל רק שנייה, עכשיו נשאל, ומה זה האורגניזם עצמו? רגע, השאלה הבאה תהיה, ומהו האורגניזם עצמו? מה הוא? מה האינטרסים שלו? אתה אומר, אני מוכן לקבל את זה שכשאליעד עושה ככה, זה המציאות דרך אליעד עושה ככה. אני מוכן, אבל ומה המציאות עצמה רוצה? ומה האינטרס של האני הראשון שלי? מה אני רוצה? זו שאלה אחרת, אבל קודם כל הבנת את זה בכלל? זה הבנתי, בסדר, בוא נגיד. מה הבנת? למה בוא נגיד? מה הבנת? הבנתי, שכאילו זה כמו שיש בי אטום, ואני חלק, בוא נגיד, אני כאילו אורגניזם, בסדר, יש לי לב. אין סוף אלקטרונים נמצאים באטום, ובאטום עצמו אין סוף, זה יש באצבע, באצבע זה. וכל זה... בחלקי הגוף, זה הגוף. זה היד, והיד זה הגוף, והגוף זה זה. נכון, טוב. ובסוף אני מוזיז את היד. זאת אומרת, כל המערכת האינסופית הזאת שחלקים. כשאתה אומר, אני באמת... זה רגע מלפוך. המציאות זה נקרא הראשון. אז זה גם הפוך. כי יש גם חוק הפרפר, כאילו. זאת אומרת שכאילו הגדול מזיז את הקטן, והקטן מזיז גם את כל הגדול. כאילו, יש פה איזושהי... בוא נחשוב בהיגיון, תקשיב. יש לנו פאזל. נכון, אני זה חלק בפאזל, ויש עוד חלקים בפאזל, נכון? אם אני, זאת אומרת שיש גם לא אני. זאת אומרת שיש גם את הפאזל. כן. ולמה מה שאמרתי עכשיו לא נכון? בוא תקשיב למה הוא לא נכון. אפשר להגיד שאין פאזל. יש מלא חלקים, ואין דבר כזה פאזל, יש חלקים. כשכל החלקים ביחד אומרים שיש פאזל, אבל האם הפאזל עצמו קיים? לא. לא, זה רק חלקים. סבור. אתה יכול להגיד הפוך. מה צורה? זה כאילו צורה מסוימת. הפאזל לא קיים, בלי החלקים יש פאזל. כמו הים והטיפול שלו. מה? בלי הנקודה שאתה אומר פאזל, כאילו שהאדם... עכשיו ניקח פאזל, תקשיב. נגיד שגילית שאתה חלק מהפאזל. עכשיו, זאת אומרת, אז גיליתי שאני חלק מהפאזל, שיש עוד חלקים,
ושיש את הפאזל עצמו. אבל הפאזל עצמו לא קיים לך, הפאזל עצמו כלום. הפאזל עצמו הוא בעצם ההגדרה של סך כל החלקים בצורה מסוימת. נכון, זה פרספקטיבה אחת. זאת אומרת, אפשר להגיד החלקים קיימים, הפאזל לא קיים. אפשר להגיד הפוך, אפשר להגיד הפאזל קיים, החלקים לא קיימים. מבין מה שאתה אומר. לא, אבל יש שתי נקודות. זה כמו שאמרו לקרקרה, לך תצא את הקרקרה, אבל אפשר להגיד הפוך. אני אבל מסביר לך שאפשר להגיד הפוך. אפשר להגיד, הנה, זאת הקרקרה כשהחלקים שלה פה. אפשר להגיד, לא, אין קרקרה. ביחד הם נחשבים לקרקרה. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שאתה, כאילו, סך כל הדברים שישנם, יש לנו אין סוף מקום, אין סוף זמן, נכון? אין סוף דברים. הסך כל הדברים שישנם נקראים השלם. כן. אבל השלם עצמו, מה הוא? כלום. מה הוא? מה הוא השלם? מה הוא השלם? כלום. לא, אני מסביר לך גם למה. כי הוא לא שום דבר, כי הוא סך כל הדברים. זאת אומרת, הוא לא זה ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה. תיקח, יש לנו אין סוף מקום, אתה רואה מקום? אין סוף, סי, ימין, השמאל המקום. זמן, אתמול, יש לנו אין סוף מקום. כן, אבל הוא כלום, כי הוא לא מקום, הוא לא זמן, הוא לא צורה, הוא לא צבע, הוא לא טעם, הוא לא ריח, הוא לא כן, הוא לא לא, הוא לא יש, הוא לא אין, הוא לא כלום, זהו. הוא המקיף הכי גדול. כן, כלום. זאת אומרת, שבעצם כשאתה עושה ככה, זה בעצם כלום, שהוא עושה ככה. אני עכשיו רואה כמו שאני, הנקודה זה, נכון, הבנתי כאילו את מה שקראתי בגדול, מסתיר. שיש לה מקיף בגדול, שזה כאילו שלם, כלום. ואז יש את הקטן, שיש כאילו, שאני כאילו, דוגמה, זה... אין סוף חלקים. אין סוף חלקים, ושאני דוגמה אומר שזה בקבוק. שפרוסים. יש אין סוף חלקים שפרוסים על אין סוף מקום וזמן. שמעת מה אני אומר? שפרוסים. יש אין סוף חלקים. שפורסים על אין סוף מקום בזמן. אבל יש אותי, כאילו, את הדבר הזה, שמבדיל, שקובע לעצמו סכמות מסוימות, הגדרות מסוימות. כשאני אמרתי, זה בקבוק, נכון? אז אני מקבל רק לבקבוק. אני לא תופס את זה שולחן ובקבוק, ואז אני אקרוא לזה בשם. מה אתה בא לומר בזה? שאני לא מבין מה זה הדבר הזה שלוקח מהדבר השלם הגדול הזה, כאילו שהוא הכל המוחלט, בסדר? אתה שואל מה זה? מה הכוונה מה זה? איזה חומר זה? לא, לא, לא. מה זה? הדבר לא, שמבדיל. הרי יש כאילו הכל, ויש את המשהו הזה שפתאום יוצר את הנפרדות, כאילו הכוונה, שפתאום יודע להבדיל זה כי זה... לא, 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 תימן, זה בשבילך. יוצר את הנפרדות בזה שהוא אומר אני ולא אני. שם זה הנפרדות, לא בזה שהוא יש כיסא לשולחן. עצם זה שהוא מרגיש אני, זה נפרדות. יוצר את הנפרדות במה שהוא למה שלא הוא. שם זה הנפרדות, לא בכיסא שולחן. תזכור, כשמה? כשאתה אומר, כשאתה חווה אני, זה כבר נפרדות. זה אני, זה לא בסדר. זה אני. אה? למה יש לדבר הזה בכלל? למה יש נפרדות? הבנת, הנפרדות, גם אם אתה לא תגיד כיסא שולחן, גם אם לא תבדיל, אתה עדיין, אם אתה חווה אני, זה מספיק. כבר נפרדות, אני לא אני. אז למה... רגע, הבנת מה אני מבין? כן, כן, תשאל על זה, תשאל על זה. נו. אוקיי, אז מה אתה שואל? מה זה הדבר הזה? כן. אז אנחנו צריכים לבדוק מה הוא עשוי, מה הוא עצמו. כן. אז אנחנו בודקים מה זה הפאזל. עכשיו תראה, יכול להיות שהפאזל עצמו הוא משהו מסוים. השאלה היא מה אנחנו יכולים לדעת על הפאזל. לא יודע מה זה. מה אני יכול לדעת על הפאזל שכאילו הכל? קודם כל תסכים איתי שכל מה שאנחנו מדברים זה לפי מה שאנחנו יכולים להבין. יכול להיות שהפאזל זה משהו לא נתפס. כן. כל מה שאנחנו עונים זה ביחס לתפיסה שלנו. ביחס לתפיסה שלנו, כאילו אל תצפה שאני אגיד לך מה זה הפאזל עצמו. אני יכול להגיד לך מה אפשר להבין שזה הפאזל בתפיסה שלנו. עכשיו, בתפיסה שלנו אנחנו יכולים להבין שהפאזל והוא כלום. אם תיקח את סך כל מה שאתה יודע... לא. כן, לא. מה זה הכל? הכל בסך זה כלום, 100%. לא, אבל הכל באותו מקום באותו זמן, זה הכוונה. הכל באותו מקום באותו זמן, כי זה כאילו... זה החיבור של סך כל הדברים. ללא שום נפרדות ביניהם. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על הפאזל, אתה בעצם לא רואה את החלקים. זה כמו שאתה עולה בחללית לתבוע, אתה רואה כאילו, אתה רואה כל מיני דברים, וכמו שאתה עולה בסוף זה נהיה... אחד. דוגמה, יד. אתה רואה אצבע? אצבע, אצבע. עכשיו, כשאתה מסתכל על היד, אתה רואה את האצבעות? לא, כשאתה מסתכל על היד, אתה רואה יד? מה עם האצבעות? לא יודע מה זה אצבעות. כמו שאמרתי, אתה יכול להגיד לו, יש פה חמש אצבעות, אתה יכול להגיד לו, יש פה יד.
אז אתה רואה, אתה לא רואה את עצמו, אתה רואה את עצמו, אתה לא רואה את היד. לא, עכשיו, אז אתה רואה את זה, אתה רואה את האטומים? לא, עכשיו, הנה, אני לא מסתכל, הנה, אטום, אטום, אטום. אם אתה רואה את האטומים, אתה לא רואה את האצבע, אתה רואה... אותו דבר. יש לנו אחד, אחד, שרואים את הכל בבת אחת, שרואים את הכל בבת אחת, מה רואים? כלום. בסדר. אז זה התשובה. אז בעצם אתה, זה, ואנחנו מדברים בשפה שלנו, זו צורה של כלום. מהבדיקה שלי, לא יודע, מבדיקה. חכה, חכה, בוא נמשיך איתו. לא, לא, לגבי זה בשנייה. אני יודע, זה במקרה זה לגבי זה, אבל בוא נמשיך איתו שנייה. עד שהוא מרוכז. אה, אוקיי, בסדר, בסדר. עד שעכשיו על זה. כן. אז מה זה המודעות הזאת? הפרטית שלי. כשאתה שואל מה זה, אתה חייב להסביר את השאלה. למה זה? איך זה? מדוע זה? מה זה מה זה? מה זה שולחן? אני אין לך תשובה, מה זה שולחן? מה זה שולחן? מה זה שולחן? לא אדם אחד לעולם שלי. זה גוף, נכון? נכון. עכשיו, אני, כאילו, אני אורגניזם. זאת אומרת, כאילו, אני כאילו אורגניזם, אבל אני לא מרגיש את האטומים שלי ברגל, כאילו שיש להם דעה שלהם. אתה מרגיש אותם. יש להם פעולות. אתה מרגיש אותם. יש להם פעולות שלהם. אתה מרגיש. כשאם עכשיו אני שורף את הרגל שלך באש, אם האטומים שלך היו אחרים, לא היית מרגיש. לא, אני מרגיש שאני כואב. לא אולי. כן, אבל אתה בעצם מרגיש, אבל אם הם היו משתנים, אם האטומים שלך היו אחרת, אז גם לא היית מרגיש את הכאב. אתה לא חווה שיש להם שליטה עליך. למרות שאתה כן חווה שיש לי שליטה עליך, כי יש לך לרגשות, על התחושות. כן, נו. נכון. מה אתה בא לומר בזה? השאלה, מה נקודת הייחוס הראשונה? אתה מבין שזה מה שאנחנו מחפשים? אנחנו, יש נקודת ייחוס ראשונה, שממנה יש אין סוף לבלים, וכל לבל יש לו אין סוף מקום, אין סוף זמן, בלבלים שונים. אני יכול להסתכל ברמה של האטומים, ברמה של הצורות, ברמה של הצבעים, אני יכול להגיד, אתה יכול זה. השאלה היא, מה הראשון? הראשון זה כלום. הראשון אתה לא גאה בך. מה זה הראשון? לא, אל ת... הראשון זה כלום. כלום, נו. למה לא קיים? זה לא קיים, למה? אם אני מסתכל על הפאזל, אין חלקים? אז אין חלק... אם אני... תקשיב, אם אני מסתכל על היד, אין אצבעות. אבל הן לא קיימות. הן קיימות, רק שהן לא קיימות כנפרדות. הן קיימות כישות אחת. זה נקרא כלום? כלום הכוונה היא שאתה לא רואה שום דבר, שאתה רואה רק דבר. אני אמור לא ממש, אני, בסדר, אני יכול בזה להבין אצבע יד, כאילו שאתה רואה כדור הארץ, אתה מסתכל פה שאתה רואה, ופה שאתה עולה אתה רואה כאילו תמונה יותר גדולה. בסדר? אתה רואה יותר גדולה? כן, אתה רואה את הפאזה יותר גדול. אבל אני לא רואה את הפאזה כאילו של התחושה האישית שלי, כאילו גדלה או קטנה. עוד פעם? אני לא רואה אין אני. אתה לא יכול לראות אין אני, כי זה בעצם לראות את עצמך מחוץ לעצמך. נכון? אז איך אתה יכול בכל זאת לראות את עצמך מחוץ לעצמך? אז אני מסביר לך איך. אני מסביר לך איך. איך אתה יכול לראות את עצמך מחוץ לעצמך? על ידי דימוי, על ידי השלכה מדבר לדבר. אתה יכול לדמיין את מערכת היחסים, נגיד שבין הגוף אליך, ולהשליך את זה על ההיפוך, ואז לראות את עצמך בחוץ. אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה רוצה לראות מה קורה מאחוריך, מה אתה עושה? מאחורי אני מסתובב. אם זה לא יכול להסתובב. אם אתה רוצה לראות מה קורה מאחוריך, כשאתה במצב נתון, זאת אומרת, אני רוצה להסתכל לשם ולראות מה קורה מאחוריך, איך אפשר? בוא נגיד שאתה ראי, מה אתה? עם ראי, השתקפות. אתה רואה מה קורה מאחוריך עם השתקפות. עכשיו, אתה באמת רואה מה קורה מאחוריך? לא. לא, אתה רואה השתקפות של משהו במחר. כן. אתה יכול לראות מה קורה מאחוריך? לא. אתה יכול לראות השתקפות של משהו, אני אתן לך דוגמה. אתה יכול לדעת מה היה אתמול? כן. איך אתה יודע מה היה אתמול? לפי ההשתקפות של מה שיש היום מאתמול. אם נגיד היית בא לפה, היית רואה אפר. היית יודע שאתמול היה פה שריפה. אבל אתה רואה את השריפה? לא, אתה יודע שיש שריפה, כי אתה רואה את ההשתקפות שלה. נו בסדר, עסקת מסקנות, אני זורם. לא, אבל אני מסביר לך שאתה רואה את ההשתקפות, אתה לא רואה את המקורי, אתה רואה את ההשתקפות של המקורי. דרך מה שיש כרגע, אתה רואה, אתה מבין, אתה מדמיין מה היה אתמול. אם אתה בא ואתה רואה עץ, אתה אומר, אני לא יודע שהוא היה פה גם אתמול, כי כנראה שהוא היה פה, אתה כאילו עושה השלכה לאתמול. מה אני מנסה לומר? אתה אומר, תראה לי מה...